למיקרופון? חייבים להציג אותך. כזאת שירה. אז אפשר לגלות לכם עכשיו שזאת תמר ארנון. תלמידה תיכון. ותזכרו את השם, אתם תשמעו אותו בעתיד. תמר, בראבו. המחזמר איש למנשה נכתב על פי ספרו של סרוונטס דון קישוט, או דרום אמריקאים שבינינו דון קיחוטה. אחד השירים היותר ידועים במחזמר, אולי גם מאפיין את רוח הכתובים, זה Impossible Dream, החלום הבלתי אפשרי, או בתרגום חופשי שאומר, להילחם למען הצדק ללא עוררין, להיות מוכן לרוע הגורל, למען מטרה נעלה. איש למנשה.